היי לכולם, שלום. אנחנו כמה דקות לפני הלייב השבועי של ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי. עוד שתי דקות אנחנו מתחילים את הלייב השבועי שלנו, יום חמישי בחמש. כן, חמישי בחמש זה לייב אחת לשבוע שאני מעלה, נעים מאוד, קוראים לי ציפי לבנה. אני אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. ופעם בשבוע אני מעלה לייב של איזה רבע שעה, 20 דקות, לפעמים חצי שעה, על נושא אחר. לפעמים זה בענייני אוכל, לפעמים זה בענייני השפעת האוכל עלינו, וכל מיני דברים מהסוג הזה. לפני שבועיים הייתה שאלה כאן בעמוד שלי על ממתיקים מלאכותיים. אז אני החלטתי שהפעם את הלייב הזה אני מקדישה לאיך שיטת היעד, התוכנית שאני עצרתי אחרי 20 שנות ניסיון אישי וליווי של קרוב ל-150 איש בתהליך של גמילה מסוכר, קמח ואכילה ממכרת, ואחרי 8 שנים של לימוד מאוד מאוד עמוק והכשרות, ובאמת זה הפך להיות ממש מפעל חיים בשנתיים האחרונות, זה לעזור לאנשים שיש להם בעיה שהם לא מסוגלים לשלוט, במיוחד על המתוקים והבצקים, אבל בכלל שמרגישים שהאוכל שולט על החיים שלהם במקום ההפך. אני באמת רואה את זה כשליחות שלי לעזור לאנשים האלה להגיע באמת למקום של חופש באוכל. אז התוכנית שלי היא לא תוכנית לירידה במשקל, יש אנשים שיורדים במשקל בתוכנית שלי, אבל זאת לא המטרה. יש אנשים שמגיעים לתוכנית שלי במשקל תקין לחלוטין, או אפילו בתת משקל. התוכנית שלי, המטרה שלה זה להיגמל מסוכר, קמח ומאכלים ממכרים ואכילה ממכרת. ואו, שירה! שירה פה, my good friend, my wonderful friend, שירה מארצות הברית. היי, שלום לך ושלום רונית אני רואה. והנה אני רואה אנשים מצטרפים. ברוכים הבאים כולם לחמישי בחמש, הלייב השבועי של ציפי לבנה, משקל בריא וראש חופשי. נעים מאוד, אני ציפי, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר. הנושא שלנו היום הוא ממתיקים מלאכותיים. מה קורה עם זה? האם זה בריא? טוב, זה ברור שאף אחד לא חושב שזה בריא, אבל האם זה יותר טוב לבריאות מאשר לדוגמה סוכר אמיתי? האם זה מסייע לתהליך של ירידה במשקל? האם זה משהו שמומלץ להשתמש בו או לאכול אותו לאנשים שמנסים לרדת במשקל? אז זה בעצם מה שהלייב השבועי שלי הולך לענות עליו. על לפני שאני מתחילה את הנושא שלי השבוע, אני רוצה לספר לכם. תמיד אני מתחילה את הלייב עם איזשהו עדכון קצר על מה קורה, מה קורה במפעל החיים שלי, ציפי לבנה, בשיטת היד ומשקל בריא וראש חופשי. אז אני ממש ממש מתרגשת לספר לכם שחודש הבא, חודש נובמבר, אני עושה פרויקט מיוחד, פרויקט ללא מטרות רווח. זה משהו חינמי לחלוטין למען בריאות הציבור, למענכם, ממש בשבילכם, וזה נקרא נובמבר נלחמים בסוכרת, אתגר לסוכר. חודש נובמבר זה חודש המודעות לסוכרת, ומפעל החיים שלי הוא לעזור אנשים להוריד את צריכת הסוכר שלהם. כי באמת אפשר להגיד שהיום הסוכר הפך להיות בעצם הטבק החדש. הוא חומר שממכר, ואם באמת צורכים יותר מכמות קטנה, זה מאוד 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 מזיק לבריאות, וכנראה לא רק לסוכרת, אלא גם להשמנה ושורה שלמה של מחלות. אז כדי לעודד אתכם ולעזור לכם בעניין הזה של גם אנשים עם סוכרת, וגם אנשים שרוצים לעשות פעולת מנע, שלא יפתחו סוכרת, הדרך הכי פשוטה ויעילה זה פשוט להוריד צריכת סוכר. ואני רוצה לעזור לכם לעשות את זה בחודש נובמבר, חודש המודעות לסוכרת. זה נקרא אתגר לסוכר. ובעצם תאתגרו את עצמכם. פשוט ל-30 ימים בלבד תפסיקו לאכול סוכר וקמח לבן במזון. זאת אומרת, אם סוכר מופיע באופן טבעי, זה בסדר. כן, פירות ודברים טבעיים.
אבל תפסיקו לאכול מתוקים ובצקים שעשויים מסוכר וקמח לבן לחודש אחד. אז תישארו ככה מעודכנים. מי שרוצה לקבל עדכונים על הנובמבר אתגר לסוכר, בבקשה פשוט תגיבו פה. אני, גם אם אתם רואים את הפוסט הזה, את ההקלטה שלו על העמוד שלי, בבקשה תגיבו כאן בתגובות, תכתבו אני, ואנחנו נדאג ליצור איתכם קשר כדי שתוכלו להישאר מעודכנים במלא הפרויקטים המדהימים שהולכים להיות בחודש ספטמבר. ועכשיו לנושא שלנו, על הממתיקים מלאכותיים. הרבה פעמים שואלים אותי, מה עדיף? לדוגמה, שתייה מתוקה כאילו עם סוכר או ממתיק מלאכותי? עכשיו אני אגיד לכם, יש דעות שבגלל שהסוכר הוא כאילו מוצר יותר טבעי, הוא פחות מזיק מממתיקים מלאכותיים, אשר באמת זה המצאה של העשורים האחרונים, כן, של העידן המודרני. ואני אגיד לכם כך, חד משמעית, המחקרים המדעיים מראים שהסוכר מזיק יותר. זה לא אומר שממתיקים מלאכותיים זה משהו בריא. רחוק מזה. זה מאכל היפר מעובד, אוקיי? זה מאכל אלוהים, ואם האדמה לא, כאילו, לא התכוונו שנאכל ממתיקים מלאכותיים. אבל הם גם לא התכוונו ש-24/7 נאכל עוגיות ועוגות ולחמים, כאילו, וכמח לבן וסוכר. זאת אומרת, הלחם שהיה לפני 150 שנה, חוץ מאשר למלוכה וזה, זה היה לחם מלא, כן, מחיטה מלאה. וסוכר היה מצרך נדיר ביותר. הוא לא נמצא בטבע, הפרוקטוזה, מה שעושה את המתוק בסוכר, הוא מאוד נדיר בטבע. הגוף שלנו לא יודע לעכל אותו, ואם אתם רוצים הסבר על זה, אז אני מציעה שתסתכלו על הלייבים הקודמים שיש על העמוד שלי. בכל מקרה, אז לגבי ממתיקים מלאכותיים, אם מישהו ממילא יאכל משהו מתוק, אין שום ספק, זה בהחלט עדיף שזה יהיה ממתיק מלאכותי. כי הנזקים של צריכת יתר של סוכר כבר הוכחו באופן חד משמעי, שהם באמת גורמים להרבה, מאוד מעודדים מצב של דלקת, הם מעלים את הסיכון ואת הסיכוי להחלות בהמון המון מחלות. קודם כל סוכר זה הרכיב קלוריה מול קלוריה, הסוכר זה אחד מהרכיבים הכי משמינים שיש, יותר משומן. דבר שני, זה שהוא באמת גורם להרבה מצבים דלקתיים בגוף והרבה מחלות מטבוליות והשמנה. הממתיק המלאכותי, מה קורה? בעצם זה בדרך כלל חומרים שלא נספגים בדם. הם לא מעלים את רמת הסוכר בדם כמו שהסוכר מעלה רמת סוכר בדם. ובגלל שאין לו קלוריות, אז אנשים בעצם חושבים שזה חופשי חודשי. כאילו וואלה, אני יכולה לצרוך כמה ממתיק מלאכותי שאני רוצה, ולא רק שזה לא ישמין אותי, זה יעזור לי בדיאטה. וכאן אני רוצה אולי לנפץ קצת את המיתוס הזה. ואני רוצה, כמובן שאתם יודעים, שכשאני מדברת על דברים, מאוד מאוד חשוב שיהיה לזה על מה לסמוך, איזשהו מחקר או מחקרים על לסמוך עליהם. ולאחרונה קראתי מחקר מדהים של חוקרים ישראלים, של דוקטור סגל, שהוא מאלה שהמציאו את ה-Day2. הוא בעצם אחד מהחוקרים המובילים בעולם, אם לא המוביל בעולם, בתחום שנקרא המייקרוביום. מיקרוביוטה זה החיידקים הבריאים שגרים אצלנו במעיים. בעצם, אני מדברת על זה המון, כן? יש אצלנו במעי יקום שלם של טריליארדים של חיידקים שהם לא חלק מאיתנו. הם בעצם יקום נפרד, אבל הם חיים בתוכנו. הם מאוד מאוד מסייעים בכל מיני תהליכי עיכול, ומה שמסתבר שהחיידקים האלה גם יש להם השפעה מאוד מאוד חשובה על המון תהליכים בגוף, כולל תהליכים מטאבוליים. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר שהם גם משפיעים על ההפרשה של כל מיני חומרים בגוף שמאזנים את התהליכים השונים שלנו. לדוגמה, מסתבר שהם מאוד מאוד משפיעים על החומרים בגוף שלנו שמשנים מצב רוח.
היום חוקרים אם אפשר לעשות מניפולציה על המייקרוביום, על היקום הזה, כדי לטפל במחלות כמו סרטן ואפילו מחלות נפש קשות, סקיזופרניה, בייפולר, מה שפעם קראו מניה דפרסיה, ממש זה תחום שהוא מאוד מאוד חדש ומדהים. עכשיו, המחקר הזה שאני מדברת עליו, אגב, שהוא פורסם ב-Nature, אני חושבת שזה אחד מכתבי העת הכי חשובים בעולם בתחום הביולוגי, המחקר שלהם פורסם שם לפני איזה חודש, חודשיים, משהו כזה. ומה שהם עשו, הם לקחו כמה ממתיקים, אספרטם, סוכרלוז וסוכרזית והסחרין, ובדקו את ההשפעה של הממתיקים האלה על המיקרוביוטה, על החיידקים הבריאים האלה שגרים אצלנו במעיים. שאגב, צריכת סוכר פוגעת בחיידקים האלה, וגם מה שאני קוראת מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים חד משמעית פוגעים במייקרוביום והורגים את החיידקים הטובים האלה שם. בכל מקרה, אחד מהדברים שתמיד מניחים זה שממתיקים מלאכותיים לא מעלים סוכר בדם וגם אין להם קלוריות, אז זה לא אמור להשפיע בכלל על הדיאטה שלנו, לא על רמות הסוכר שלנו ולא על התיאבון. אבל מה רואים? ראו במחקרים שאנשים שצורכים יותר ממתיקים, שצורכים ממתיקים מלאכותיים, יש להם שכיחות יותר גבוהה בהשמנה וסוכרת וכל המחלות האלה שאנחנו אוכלים אותם. עכשיו, יש טענה, ובעיניי היא טענה צודקת, שאומרת, רגע, יש עניין של ביצה ותרנגולת, ברור שאנשים שצורכים ממתיקים מלאכותיים הם סובלים יותר מהשמנה וסוכרת וכל מיני, כי אם לא היו שמנים או לא היה להם סוכרת, הם לא היו משתמשים בממתיקים מלאכותיים. זאת אומרת, זה השאלה מה גורם למה, מה קדם למה, האם ההשמנה והסוכרת קדם לצריכה של הממתיקים המלאכותיים, או ההפך, האם הצריכה של הממתיקים המלאכותיים משפיע על ההשמנה ועל המחלות המטאבוליות. אז ברור שזה בא, זה יכול, זה בא כאילו שההשמנה, אנשים עם השמנה וסוכרת יהיו נוטים יותר להשתמש בממתיקים מלאכותיים. אבל מה שהמחקר הזה הראה זה שלמרות שממתיקים מלאכותיים לא בעצמם גורמים לשינוי של הסוכר בדם והמאזן הזה של סוכר אינסולין, כי האינסולין הוא זה שאחרי לפנות את הסוכר בדם, והמאזן הזה הוא עדין והוא חשוב, מה שמסתבר שהממתיקים, לראות שחלק מהם יוצאים כמו שהם נכנסו, במעיים הם משפיעים על המיקרוביוטה. הם משפיעים על החיידקים הבריאים האלה במעיים, ובזה הם כן יש להם השפעה על האיזון הזה של אינסולין סוכר בדם. ראו שאנשים שצורכים ממתיקים מלאכותיים, היה להם בכל זאת איזה שינויים שלא היו מצפים לראות אותם, של הסוכר בדם, וכמובן שזה אומר גם האינסולין, בעקבות השימוש חד פעמי של הממתיקים. אז כפי שאתם רואים, זה לא בדיוק רק זה ששמנים ואנשים עם סוכרת, זה אומר שאנשים יכול להיות, וכמובן שזה דורש יותר מחקרים, אבל מסתבר שהממתיקים, עצם צריכת הממתיקים, כן משפיע על המאזן הזה. עכשיו יש עוד משהו. המוח חושב, בגלל הטעם המתוק, הגוף שלנו חושב שיש מתוק. יש מחקרים שמראים שזה גם, למרות שהוא לא משפיע על רמת הסוכר, הוא משפיע על רמת האינסולין. ויכול להיות שאולי הסיבה זה בגלל המיקרוביות האלה, בגלל החיידקים האלה. ויש עוד משהו. אוקיי? וזה ששלום מרים, ברוכה הבאה, אני רואה שאת צופה. עוד משהו קורה כשאנחנו צורכים ממתיקים מלאכותיים. וזה האופי הממכר של המאכל, שזה כמובן ממש החלק שמאוד מעניין אותי. אוקיי? אני לדוגמה מאוד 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 רגישה לאופי הממכר של מאכלים שונים. והאנשים שבאים אליי לתוכנית לגמילה מסוכר וקמח ואכילה ממכרת, זה בדרך כלל אנשים שהמוח שלהם מאוד רגיש
לאופי הממכר לדוגמה של סוכר וקמח לבן. ומה שהמחקרים הראו, הרי רוב המחקרים שעושים על התמכרות עושים את זה על עכברים, כי זה לא כל כך אתי ומאוד מאוד קשה טכנית לעשות את זה על בני אדם. וראו שעכברים שמכורים לקוקאין העדיפו ללכת למים המתוקים על ידי סוכרזית, לא סוכר, סוכרזית, מאשר להשתמש בקוקאין שלהם. זאת אומרת, העצם הטעם המתוק של הממתיקים המלאכותיים הוא ממכר. ואני, אוקיי, אז מה זה אומר? בגדול מה שזה אומר, שורה תחתונה, וזה ה-take home message, זה מה שאני רוצה שתבינו ותקחו אותו הביתה. הממתיקים המלאכותיים אמנם הם פחות גרועים מלצרוך סוכר אמיתי, אוקיי? ותזכרו, סוכר זה סוכר זה סוכר. סוכר זה גם דבש וגם סילן, ולמרות שהם אולי טבעיים, אבל כשצורכים אותם הרבה יותר מדי, הגוף, הוא יודע שזה סוכר, וזה הכל. אז נכון שלצרוך ממתיקים מלאכותיים זה פחות מזיק מאשר צריכת יתר של סוכר, אבל אם אתם חושבים שזה משהו אינוצנטי כזה שלא משפיע בכלל על רמות סוכר בדם ועל התיאבון שלנו, אתם טועים. אשליה, הם משפיעים. אז אם יש לכם סוכרת לדוגמה, אתם צריכים לדעת את זה, שגם צריכה של ממתיקים זה לא צ'ק לבן, זה לא חופשי חודשי. והדרך שצורכים אגב את הממתיקים הכי הכי בצורה הכי הכי מסיבית ובבת אחת, זה עם שתייה, עם שתייה דיאט, כן? אז אתם חייבים שתייה דיאט? תדללו אותו לפחות בחצי, או תשימו כמה שפחות, או אל תשתו בכלל, זה הכי טוב. תשתו סודה עם עלים, או עם איזה תמצית, או משהו בסגנון הזה. אבל אל תחשבו כשאתם צורכים ממתיקים מלאכותיים, שהכל יהיה בסדר, כי זה לא בהכרח נכון. זה לא בהכרח נכון, וזה גם אגב אותו דבר לגבי התיאבון שלנו, החשק שלנו למתוק. כשאנחנו צורכים הרבה ממתיקים מלאכותיים, זה מגביר את החשק והתיאבון למתוק. עצם הטעם המתוק ממכר. אז הנה שתי סיבות למה, אם לא להפסיק לאלתר, לפחות להוריד באופן משמעותי שימוש בממתיקים. ואז יש סיבה שלישית. זה בעלותות הטעם שלנו, שזה אותו דבר לגבי סוכר וגם ממתיק. כשאנחנו אוכלים אוכל שהוא מאוד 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 מתוק, אוקיי? אני קוראת להם מבאמים, מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מעובדים. זה מאכלים היפר טעימים, בעצם הטעם שלהם הוא הרבה הרבה מעבר למה שאוכל טבעי, אוכל אמיתי, הטעם שלו. וכשאנחנו מרגילים את החך שלנו לטעמים הכל כך חזקים האלה, כל כך מתוקים, כל כך מלוכים, כל כך, כן, תחשבו על צ'יפס טבעי ועל צ'יפס בטעם גריל, נכון? כשאנחנו מרגילים את החך שלנו לטעמים הכל כך עוצמתיים האלה, בעצם מה שקורה זה שאוכל אמיתי נהיה לא טעים. באמת, אני כאילו, אז אוכלים ירקות ומרגישים כמו שפן. זה לא טעים. אבל אם אתם תפסיקו, תרגילו את החך שלכם, אם אחרי שבוע 10 ימים, אם מפסיקים לאכול גם ממתיק מלאכותי וגם סוכר, אחרי שבוע 10 ימים, פתאום עגבניית שרי זה וואו. כאילו זה, לוקחים תחינה ושמים על הסמלט ומרגישים את המתיקות של התחינה. כאילו זה פתאום הטעמים של האוכל הטבעי, הטעמים הטבעיים, של אוכל טבעי, של אוכל אמיתי, נהיה הרבה יותר טעים. פתאום פרי, תפוח, זה מתוק, וואו, ומרגישים כל מיני טעמים שאולי לא היו קיימים בשבילכם קודם. ואם אני כבר אחזור חזרה לחודש נובמבר, אתגר לסוכר, בחודש נובמבר, חודש המודעות הבינלאומית לסוכרת, אני מתחילה בפרויקט ללא מטרות רווח, פרויקט חינמי לחלוטין, בשבילכם לעשות אתגר לסוכר. חודש ימים תפסיקו לצרוך סוכר וקמח לבן, ואם אתם רוצים באמת להתחיל להרגיש את הטעם האמיתי, הטבעי הנהדר של אוכל אמיתי, טבעי ונהדר, אז אני מזמינה אתכם
לחודש אתגר הזה, שתתחילו לחוות חודש אחד, זה הכל, ותראו שאתם תתחילו לחוות את האוכל האמיתי בצורה אחרת לגמרי. אז היום דיברנו על ממתיק מלאכותי. אנחנו דיברנו על זה שבעצם זה לא משהו אינוצנטי שאולי הוא פחות מזיק מסוכר, אבל זה לא שהוא אין לו שום השפעה על המאזן סוכר אינסולין בדם, הוא מגביר חשק ותיאבון, והוא גם בעצם גורם לחך שלנו להיות פחות רגיש, לטעום פחות את הטעמים הטבעיים האמיתיים של האוכל האמיתי. אז הנה יש לכם שלוש סיבות טובות למה להפסיק או להוריד באופן משמעותי את הצריכה של ממתיקים מלאכותיים. ואם אתם אוהבים את הלייב הזה, שתפו אותו. ואם אתם רוצים שאני אעלה נושאים פה, בלייב השבועי שלי של 55, אני מזמינה אתכם להשאיר תגובות, גם מה דעתכם על מה שאמרתי, האם אתם מתחברים, האם אתם מתנגדים, גם זה אני מוכנה, אני אוהבת שהם מתווכחים איתי, אז אני מזמינה אתכם פה להגיב, תודה רבה לכל מי שישתתף איתי בלייב, תודה רבה למי שצופה בלייב הזה אחר כך, תודה על כל הלייקים ועל הלבבות ששלחתם, וכל החברים שלי שמצטרפים אליי כאן, כל יום חמישי בחמש, כמו נומי, אני ממש מעריכה את זה, איזה כיף שאני עושה את הלייב ואני רואה אנשים צופים, זה נהדר. אני מזמינה אתכם להגיב אם אתם רוצים לקבל עדכונים על נובמבר אתגר לסוכר, אני מזמינה אתכם לכתוב בתגובה אני, ואנחנו נהיה איתכם בקשר בהמשך עם כל העדכונים של החודש הנפלא הזה. אני רוצה לאחל לכם שבת שלום, ערב טוב, שיהיה לכם סוף שבוע נפלא, ואנחנו נפגשים כאן בשבוע הבא, יום חמישי בחמש. אוהבת אתכם, להתראות.